מישהו יכול להגיד לי מה קורה פה? שלום לכולם. זיוי, אם את יכולה בבקשה לשבת. כן. תודה רבה שהגעתם להצבעה על החוק החדש שלי. אני יודע שמאוחר בלילה ושזה הרגע האחרון. אבל אתם יודעים מה אומרים שמדובר בחיים עצמם. אוקיי, אז הצעת חוק שלי היא באה לפתור בעיה רצינית בחברה הישראלית ובכלל, החברות האפלטונית. מי כמוני יודע כמה זה מבאס כשצד אחד רואה בך רק כחבר, ועוד הצד השני רוצה הרבה יותר. אוקיי, אז מה שהחוק שלי מציע זה שבמצב כזה, שצד אחד מעוניין יותר נכון, מאוהב עד מעל הראש בצד השני. ומי? מה, סתומה? שקט. שקט במליאה. בכל מקרה, מה שהחוק שלי בא להציע זה שצד ב' יהיה מחויב לצאת לדייט אחד לפחות עם צד א' עם צ'אנס להראות שיש להם סיכוי אמיתי. או במילים אחרות, כל מי שמעוניין שזיוי תצא איתי סוף סוף לדייט שיצביע עכשיו. זיוי? מה? אתם כאילו לך זה רציני כאילו? כן? אוקיי, אז ברוב של 4 קולות ו-0 מתנגדים, אני מכריז בזאת על דייט!